haciendo. זנה אומר לדודי רומנו, אין לי ברקסי. מסביר יפה דודי רומנו לזנה את החוק. והחוק אומר, כשנוגעים בראש, אין שיקול דעת לשופט, הוא חייב לשרוק על בלתי ספורטיבית, אתה לא יכול לתפוס למישהו את הראש. מה שאתם כן יכולים לתפוס זה את השחקן המצטיין, אתם מוזמנים לשלוח את המילה שחקן ותשובתכם במספר בתחתית המסך ותוכלו לזכות בפרס מתנה. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי.